תושבים יקרים, שימו לב, זה קורה בפעם העשירית. מבצע חסד הענק של מטרנה וחסדי נעמי יוצא לדרך. מטרנה וחסדי נעמי ציינו לאחרונה עשור שנים לקיום מבצע מטרנה מצווה. במסגרת המבצע מקבלות חינם אלפי משפחות נזקקות מוצרי מטרנה מידי מתנדבי חסדי נעמי. חברת מטרנה מספקת את המוצרים, והציבור הרחב שותף גם הוא במבצע ובמצווה. אוספים כפיות, תחליפי חלב מטרנה, או אריזות דייסות מטרנה, ומביאים כעת לניידת האיסוף של חסדי נעמי. תמורתן, תתרום מטרנה לחסדי נעמי, תחליפי חלב עבור משפחות נזקקות. תזכו למצוות. באופן מעשי, המבצע הזה מסתמך על כך שעל כל ארבע כפיות שנאספות, על ידי הצרכנים אנחנו נותנים קופסה אחת חינם. הרעיון היפה במבצע הזה הוא שבעצם אנחנו לא צריכים כבר לשכנע, אנחנו רק צריכים לידע. הציבור פשוט מצביע ברגליים, רק צריך להגיד לו מה לעשות ואיפה לשים וכולם יחד נרתמים. גם השנה, שנת העשור לקיומו, ממשיכים במטרנה ובחסדי נעמי את המבצע תחת הכותרת עשור של חסד. ואנחנו רואים בזה ברכה גדולה, וכל שנה זה חוזר על עצמו, וכל שנה ההתלהבות חוזרת על עצמה. אין מצד הנותנים ואין מצד המקבלים. זאת אומרת, אין מצד מטרנה שנותן ומצד המשפחות שמקבלים את זה. זה דבר מבורך מאוד מאוד. זה שיתוף פעולה של 10 שנים בלי הפסקה. ואנחנו גם כן קוראים לשאר החברות שלמדו מהחברה המיוחדת והמפורסמת הזו שנקראת מטרנה, שעושה את זה 10 שנים ללא הפסקה, בשמחה רבה, וזה לרווחת ולעזרה לילדים אשר אין באפשרותם לקנות מטרנה. אנחנו רואים במבצע הזה, מעבר לצד הפרסומי המסחרי, איזשהו נתינה לקהילה, איזושהי תרומה לקהילה שהיא הרבה מעבר להיבט המסחרי, ואנחנו גאים על כך כל שנה מחדש. לרגל ציון העשור זכו מנכ"ל מטרנה ויושב ראש ארגון חסדי נעמי לברכות חמות מרבנים חשובים. ברכתי שגמרנו עשור ראשון, נתחיל עכשיו עשור נוסף, ושתזכו אם ירצה השם להמשיך במבצע הזה, כי זה באמת מבצע מחמם לב. באמת עכשיו אני רק חושב, חסדי נעמי ומטרנה זה ראשי תיבות חם. חסדי חטא ומטרנה זה מם, נכון? כן. חם. Okay. מי שיש לו לב חם יודע לעשות מבצע בשותפות okay. כזאת, אבל לא רק זה, זה גם מוח. טוב, אם אתה מתחיל במטרנה זה מוח. אז יש גם מוח יהודי, לא רק לב יהודי. מה מטרנה עושה לטובת העם היהודי? עושה הרבה מאוד. הרבה? גדולות ומצורות. קודם כל, אם הם שותפים איתך, אז הם כבר בסדר. אני נספח אליהם, הם... היו לך מאה כמו, היינו נראים אחר. הם הרוח החיה. אני מאחל למטרנה את הברכה שהיא קודם כל ברכה לכולנו, שירבו ילדי ישראל. ברגע שהמשפחות תהיינה ברוכות בילדים, מטרנה ממילא תעשה חיל, תלך מחיל אל חיל. גם חסדי נעמי תזכה להמשיך לעשות מצוות. מה הרווח שלהם? הרווח שלהם הוא באמת שהם סללים דרך הטבה לאנשים לעולם שכולו טוב. אנשים טובים ומיטיבים. ומטרנה עוזרת לאנשי חסדי נעמי להיות טובים ומיטיבים. אז יצא טוב לכולנו. שנה לשנה הכמויות עולות, אנשים אוספים יותר ומטרנה תורמת יותר, והשנה בכלל הוסיפו עוד לרגל העשור, עוד תרומה של עוד דייסות ועוד תחליפים. מעבר לצד המסחרי העסקי, בשבילנו הקשר עם חסדי נעמי ועם הקהילה הזאת. יפה, תראה, זה קהילה, ברוך השם, שצורכת הרבה מטרנה. אני חושב ש... כולם מקשרים בין חסדי נעמי למטרנה, זה היה הפטנט שלך, הפטנט ראשים שלך, נכון? זה שלהם. אנחנו מאוד גאים ושמחים להשתתף במבצע הזה שנה אחרי שנה, ואנחנו מקווים שאנחנו נמשיך עם המבצע הזה עוד הרבה שנים. בהזדמנות זאת, אנחנו רוצים להודות למשרד בולטון פוטנציאל, אשר בחר בנו מכל העמותות שנעשה את המבצע הזאת, וזה בזכות המשרד הזה שהוא הכיר בנו, והוא הכיר לנו את מטרנה, והמבצע הזה כבר בונטון פוטנציאל מלווה אותנו 10 שנים, ואנחנו מודים לו מאוד מאוד על המבצע הזה, שבזכותו אנחנו זוכים, הוא שותף מלא בעשיית החסד הזאת של המטרנה מצווה הזאת.